לני, טוב, אתה עושה קמאיה. מון. אתה רוצה לשיר ללולי את המון? אז בוא תשב על האופנוע ותשיר. I see the moon. I see the moon. And the moon sees me. אנחנו רואים אחד את אני. אני מתפלא. How much it is? It is. When I see the moon. And the moon sees me. יופי! כל הכבוד! טוב, למי יש יום, למי יש יום הולדת היום? מיה! למיה מהגן ולמי עוד? תום! ולתום גם ולמי עוד? ללולי, נכון? לולי. מזל טוב, לולי! אתה רוצה לשיר לשיר של יום הולדת? אתה רוצה לשיר לה? בוא נשיר לה. לא, תום! תום, תום! בוא נשיר לה. אין, אין, אין חגי. בלי, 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 איפה, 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 No, bueno, felicidades. No, no está acá. Sí, sí, sí. ¿No? ¿Cómo festejas hoy? Toma la chlishon, laila tov, tov.